שלא לפגוע בבלתי מעורבים. קרתה לצערנו אמש תקלה טרגית. אנחנו חוקרים את המקרה, אנחנו נסיק את המסקנות, כי זו המדיניות שלנו. חבר הכנסת טיבי, קריאה ראשונה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, קריאה ראשונה. חברי הכנסת, אצלנו כל בלתי מעורב שנפגע זה טרגדיה. אצל חמאס זה אסטרטגיה. זה כל ההבדל. לפיד וחבריו, והבטחתי להם שאני לא ארפה מן המאמץ